אז אני מתכבדת להזמין את שרת המשפטים, איילת שקד, האישה שפרצה לחיים הפוליטיים בישראל בסערה, הפכה ליושבת הראש של הבית היהודי, שרה בכירה ביותר כיום בממשלה, שרת המשפטים, גם האישה היחידה בקבינט, בקבינט המדיני. שרת המשפטים, איילת שקד. כבוד הרב הראשי, הרב לאו, יושב ראש ועדת חוקה, חברי חבר הכנסת ניסן סלומינסקי, חברת הכנסת נורית קורן, חברתי ושותפתי לוועדה לבחירת שופטים, נשיא בית המשפט המחוזי, השופט איתן אורנשטיין, ראש לשכת עורכי הדין, עורך הדין אפי נווה, וכמובן חתן השמחה, המשנה לראש לשכת עורכי הדין, ידידי עורך דין יוסי ויצמן, הרמת פה. אני חייבת לציין שהרמת פה כנס מאוד מאוד יפה ומרשים, עם הרבה אושיות, כל הכבוד. אני שמחה להיות כאן ביום הזה ולברך אותך על השלמת המסע הארוך
של כתיבת הספר, הוא מסע שבו אתה חותם פרק נוסף בעשייה שלך. אנחנו נמצאים בשעריה של שנה חדשה, בתקופה של תיקון, של התחלות חדשות, של התפייסות. אין זמן טוב יותר מהתקופה הזו כדי להציב במרכז סדר היום את הנושא החשוב של ההוצאה לפועל, שזה נושא כביכול אפור, אבל דווקא אני יכולה להגיד לכם באופן אישי כשרת משפטים, מהרגע שנכנסתי לתפקיד מאוד מאוד התחברתי לנושא הזה, והרבה מאוד דברים במשרד אני מניעה שקשורים לנושא הזה. העיסוק הספרותי בתחום ההוצאה לפועל מלווה אותנו כבר מהתנ"ך, ממנו למדנו שחובת החייב להחזיר את חובו אינה מסתכמת במצווה שבין אדם לחברו, ושההתחמקות מהשבת החוב מהווה עבירה לפי דיני שמיים. גם במשפט העברי שמקבל מקום של כבוד בספר שלך ניכרת החשיבות הדתית, המוסרית והאנושית המייחסת לפריעת חובות. אני חושבת שנושא חשוב כל כך, ראוי שיהיה לו חיבור מקצועי שישלב גם פרקטיקה ועצות מעשיות של עשה ואל תעשה, כמי שרואה במערכת המשפט ארגז כלים ליצירת חברה שוויונית, מתוקנת וצודקת, אני מברכת על השיעורים הרבים שאתה מעניק לכולנו בספר, ורואה בכך הוכחה נוספת לתפקידה החברתי החשוב של מערכת המשפט. בשנה האחרונה זכיתי להעביר שורה של החלטות ויוזמות חקיקה שקשורות לעניין הזה, בין היתר העברנו את תיקון חוק ההוצאה לפועל המסדיר מתן הפטר ברוח עקרונות שנת השמיטה לחייבים חלשים בהוצאה לפועל. בשנה שחלפה מאז שנכנס התיקון ניתנו כ-140 צווי הפטר לחייבים, אנשים שקיבלו את חייהם בחזרה ונכנסו למעגל העבודה, למעגל החברתי בחזרה. מהלך נוסף שביצענו היה מבצע הפחתת חובות של רשות האכיפה והגבייה, מבצע שיעניק, הוא יתחיל בנובמבר, והוא יעניק לבעלי חוב הנחה של 40% מגובה החוב העדכני, ויסייע להם לסלק את החוב מבלי לקרוס תחת נטל הריבית הבלתי נגמרת. זה צעד שאין בו מפסידים, רק נזכרים, המדינה מרוויחה, כי אנחנו צופים שקופת המדינה תזכה להכנסות של כ-2 מיליארד שקלים, וכמובן גם החייבים מרוויחים, כי הם זוכים להנחה משמעותית בחוב ולאפשרות לפרוע את החוב ולהתחיל את חייהם בחזרה. מהלך חברתי נוסף ברוח הזאת זה רפורמה בדיני חדלות פירעון. כשנכנסתי לתפקיד הגיע אליי המשנה ליועץ המשפטי לממשלה אבי ליכט ואמר לי, אז השרה, יש לי חוק שאולי יעניין אותך. בתוך תוכו הוא חשב שזה לא יעניין אותי, אבל זה מאוד עניין אותי, והתחלנו במסע כדי להעביר את החוק הזה, תוך כדי התייעצות גם עם שופטים, שבין השופטים יש גם חילוקי דעות, ואנחנו מנסים ככה להגיע למכנה המשותף הרחב ביותר, גם בקרב עורכי הדין, גם בקרב המגזר השלישי. באמת אני חושבת שהתייעצנו עם כל מי שאפשר, שהצעת החוק מבקשת להבחין בין הרוב הגדול של פושטי הרגל שנכנסו למצוקה כלכלית לבין מיעוט של אנשים שמנסים לחמוק מתשלום חובם. התקדים של הצעת החוק מדגיש כי מטרתם של הליכי חדלות הפירעון אינה להעניש אלא לשקם. זו התגלמות האחריות החברתית של משרד המשפטים, וזו הרוח שתמשיך להנחות אותנו גם בשנה החדשה. אני מאחלת ליוסי ולכולנו שהספר שלך יסייע למערכת המשפט להתעדכן, להתחדש, ולאפשר לרבים בחברה להשתחרר מהחנק, המצוקה הכלכלית וההישרדות היומיומית, ולהשיב לעצמם את כבודם, את עצמאותם, ולסלול את שבילי התיקון החברתי שכל כך נחוצים לנו. אני מאחלת לכולם שנה טובה ומוצלחת, שנה שבה נמשיך לבנות, ליצור, לחלום רחוק, וגם למצוא את הדרכים הנכונות כדי להוציא את החלומות אל הפועל. אז תודה רבה לכולם. אז קצת עלינו, על האכסניה המיוחדת הזו,
משום שהקריאה האקדמית אונו היא לא עוד מוסד אקדמי, יש לנו ייחוד. אנחנו אקדמיה חברתית, רב תרבותית, ויש לנו חזון. החזון שלנו הוא לאחות את הקרעים שבחברה הישראלית באמצעות השכלה גבוהה. הסתכלנו על החברה וראינו שיש בה מגזרים שלמים שהם מודרים מהשיח האקדמי, מודרים מהיכולת ללמוד במוסד אקדמי. ההיעדרות הזו של חלקים שלמים בחברה הישראלית מהאקדמיה יש לה מחיר. יש לה מחיר בדעות קדומות, יש לה מחיר בעוני שאנשים למעשה הם נידונים להיות בשולי החברה הישראלית משום שההשכלה הגבוהה היא לא נגישה להם. החזון שלנו הוא לפענח אחד אחד את המחסומים הקיימים בחברה הישראלית מפני השכלה גבוהה ולנסות להסיר אותם, להנגיש את ההשכלה לכל אדם בישראל שרוצה ויכול ללמוד. התחלנו מגזר מגזר, ראינו שהמגזר החרדי לדוגמה הוא מגזר שמודר מן ההשכלה ממה שאני מכנה בשל תפיסה לא ליברלית, משום שאין להם מקום שבו הם יכולים לתת ביטוי לתפיסות האישיות, הדתיות, החברתיות שלהם, ובמקביל ללמוד. פענחנו את הבעיה, יצרנו פתרון, הקמנו שני קמפוסים חרדיים הגדולים ביותר בארץ, הראשונים בארץ, התאמנו את המוסד לצרכים של החברה, ימי לימוד נפרדים לגברים ולנשים, רב הקמפוס ועוד הרבה מאוד ניואנסים שונים שצריכים כדי להתאים את המוסד הזה למגזר החרדי. אנחנו יכולים לומר היום בגאווה רבה שלמעלה מ-3,500 בוגרים של הקמפוס החרדי שלנו, של הקריה האקדמית אונו, נמצאים היום בשוק העבודה בכל התחומים, בחברות ממשלתיות, בחברות פרטיות ובתחומים נוספים. זיהינו מגזר נוסף שהוא מודר. כשאנחנו מסתכלים על הערבי הישראלי מכפר רחוק בצפון, או על הבחורה הדרוזית, או הבדואי, או הפלסטיני, הבנו שיש לנו בעיה פיזית של הנגשה של המוסד לאותן אוכלוסיות רחוקות. אמרנו, אנחנו נלך אליהם. בכל מקום שבו נמצא מישהו שרוצה ללמוד, אנחנו נגיע אליו. מרצים שלנו נוסעים בכל הארץ כדי להנגיש את ההשכלה. אם אתם תגיעו לכאן במהלך הסמסטר, אתם תראו שאוטובוסים מסיעים לכאן סטודנטים ממקומות שונים בצפון, בדרום, כדי שיוכלו ללמוד. אנחנו מוכנים להיות אקדמיה על גלגלים, ובלבד שאין אדם אחד בישראל שרוצה ללמוד, אדם אחד בישראל שיכול ללמוד, ושאנחנו לא נגיע אליו ונאפשר לו את הלימוד הזה. עוד מגזר מיוחד שהוא יקר מאוד על ליבנו, אלה הם צעירי הארץ הזו, בנים ובנות, ילדים למשפחות מיוצאי אתיופיה, שלומדים כאן, שימו לב, בכל הפקולטאות בחינם. הם לא משלמים דבר, לא שכר לימוד ולא שום תשלום אחר. אפילו הקמנו כאן מערך שמקל עליהם בלימודים, בהשתלבות, במקומות העבודה. אני יכולה לומר בגאווה שבשערי הקריה האקדמית אונו יצאו שני חברי כנסת, ילידי המוצא של העדה האתיופית, למעלה מ-50 קצינים מהקצונה הבכירה בצה"ל, אם אנחנו נזכיר את מפקד חטיבת כפיר, את מג"ד גולני ועוד משרות נוספות. למעלה מ-60 מבני העדה האתיופית שהשתלבו במגזר הציבורי בכל התחומים השונים. אנחנו ניסוי חברתי, אני חושבת, אחד הגדולים בארץ, ואנחנו מצליחים. אנחנו הסטארט-אפ של ההשכלה הגבוהה, ואנחנו מאוד מאוד גאים על הדגל הזה החברתי שאנחנו נושאים. אז לכבוד יהיה לי בערב מיוחד זה להזמין את כבוד הרב הראשי לישראל. כבוד הרב, הימים הם ימים מיוחדים, אנחנו נמצאים בין ראש השנה לבין יום כיפור. עם ישראל מתבקש עכשיו לעצור, לשבת, לעשות חשבון נפש, לפעמים אפילו אולי לחשב מסלול מחדש לקראת השנה החדשה. כבוד הרב, אנחנו נודה לך אם תוכל לברך אותנו לכבוד השנה. תודה רבה. צאתך לשלום, חברתי לוועדת מינוי דיינים, השרה איילת שקד, ואני יכול לציין שיש כאן עוד שני חברים שלי לוועדה הזו. ראיתי מקודם בכניסה את עורך הדין אשר אקסלרוד ואת עורך הדין אפרת רוזנבלט, נציגי הלשכה. אפי, הם מייצגים בכבוד. ידידי חבר הכנסת, שופטים, אישי ציבור, ובאנו באופן מיוחד היום לכבד ולהכיר מילת הערכה, לומר לידידי עורך דין יוסי ויצמן על הספר, ספר שנוגע לתחום של משפט, אבל הוא גם מאוד נוגע לי השבוע הזה, עשרת ימי תשובה.
אנחנו בעשרה ימים שבהם תמיד יש לנו את הפער בין הרצון לדין לבין מציאות של חמלה. אנחנו מודעים לכך שכשמגיעים לשלב של לוותר למישהו, למחול למישהו, אז תמיד אתה רוצה לומר, למה לא? מחילה, סליחה, זה שבוע שבו מסתובבים ומבקשים מחילות וסליחות מגילאים שונים, ממגזרים שונים. אבל בתחום שעליו אנחנו מדברים עכשיו, בתחום כספי, יש לפעמים קצת בעיה כשמגיעים למחילה. כי כשאתה מגיע להוצאה לפועל, זאת אומרת מי שהוא לא שילם את מה שהיה חייב. ואם הוא לא משלם, ופעמים המדינה היא זו שמשלמת, החברה היא זו שמשלמת, אז אדם, אולי גרמנו לו להפטר, אולי עזרנו לו בתחום מסוים, אבל פגענו בו בדבר אחר, כי פגענו בחברה כולה, שבגללו החברה כולה עלולה להפסיד. אני נתקל בזה בשבטי בבית הדין הגדול, כשאנחנו מתלבטים, רוצים לסיים תיק ולסגור את כל הפינות שלו, אבל ישנם חובות שהוא מחויב בהוצאה לפועל כלפי אנשים מסוימים, כלפי בת הזוג הוא מחויב, זה יכול להיות הביטוח הלאומי שהוא מחויב והם שילמו בשבילו את המזונות, ולאורך כל הדרך ההתלבטות היא שמצד אחד הייתי מאוד מאוד רוצה להקל עליו, אבל לעתים כשאנחנו מקלים על היחיד, מטילים עול על החברה. ובהלכה מצאנו במשפט העברי סוגיות רבות שעוסקות בכך. סוגיות שנוגעות בנקודה שבסופו של דבר, אם אני גורם את העול לחברה, אז זה לא דבר נכון. מצאנו את זה בהקשר למשל של צדקה. ההלכה מגדירה שגם מי שרוצה לתת הצדקה הרבה מעבר למה שהוא חשב, גם זה מוגבל. כי בסופו של דבר, לא כל כמיני, אין לו רשות להפיל עצמו על הציבור. הוא היום יהיה נדיב, יהיה פזרן, ובסופו של דבר, הציבור יצטרך לשלם ולהחזיק אותו. אז השיקולים הללו הן לאורך כל הדרך. וכשהצצתי, וקודם כל כבר בפרקי הספר, נהניתי לראות את העשה ואת הלא תעשה, את ההתייחסויות, גם לדברים מסוימים שאנחנו כרגע במסע ומתן, עם ידידי עורך הדין תומר מוסקוביץ' במחשבה להיתר עסקה שימנע את ההתלבטויות שקיימות בנושא. וכאשר אנחנו רוצים לחשוב הן על הציבור, הן על היחיד, ולמצוא את דרך הביניים המתאימה, אז אני נהנה בהחלט גם מהאכסניה, והפרופסור יובל אלבשן, וכפי שתיארת ג'ודי מקודם, כל כך נכון, את היחס אל אלו שזקוקים לעזרה ואת הישראלים, יהודים יוצאי אתיופיה, אמרת מדויק ונכון. ההגדרה הזאת כל כך אמיתית, שימת לב אל כל אחד ואחת, כי כולנו כאן כחברה, אם נדע לקחת נכון את האחריות כלפי הבודדים, כלפי הזקוקים לכך, אז עשינו את חובתנו כחברה יהודית שיכולה לבוא ביחד לקראת יום הכיפורים ולייחל לשנה שלווה, לשנה שמחה, לשנה טובה לכולנו. ברכותיי לך יוסי. אז כך, אני מתכבדת להזמין את ראש לשכת עורכי הדין, עורך הדין אפי נווה, כמי שפועל רבות לקידום מעמדם של עורכי הדין בישראל, מתוך שאיפה ליצור אחווה וקונסנזוס רחב ככל האפשר בקרב המשפטנים בישראל, כמי שעושה לסירת המעורבות החברתית לתוך הפרופסיה עריכת דין, השנה אפילו מקים מוסד חדש מיוחד למעשה בלשכת עורכי הדין שיאגד את כל הפעילות החברתית של הלשכה, מתוך שאיפה לשתף במוסד הזה את כל המשפטנים מהמגזרים הציבוריים השונים. אפי, תודה. מי סיפר לך את כל זה? יוסי, אתה קלטת איך העולם כאן מלא? אז כולם באו לכבודך, ואני רואה אנשים שהגיעו מכל קצוות הארץ, ואני שמח, אני שמח. אני לא מתחיל למנות את כל המכובדים שנמצאים כאן, כי בכל שורה יש מכובדים, וכולם חשובים,
וכולם באו לכבודך, והיום אתה המסמר של הערב הזה. ובספר ש... שיצא לאור, ביקשת ממני לכתוב הקדמה, וכבוד גדול בשבילי היה לכתוב עבורך הקדמה. אני אפרט בספר בהקדמה קצרה, עמוד אחד, מה יוסי עושה בלשכת עורכי הדין, ואני רוצה לשתף אתכם. יוסי פעיל בלשכת עורכי הדין ומתנדב. הכל אצלנו נעשה בהתנדבות, גם תפקידי כראש לשכה, גם ראשי המחוזות שמכבדים אותך כאן ונמצאים, כולנו מתנדבים. יוסי פעיל אצלנו בשורה ארוכה של פורומים. בראש ובראשונה הוא יושב ראש משותף בפורום ההוצאה לפועל שלנו. הפורום הזה פעיל מאוד. פעיל מאוד בהשתלמויות מקצועיות, פעיל בכנסת, בחקיקה, התייחסה לכאן על כך קודם שרת המשפטים. יש לנו המון מהלכי חקיקה שאנחנו נמצאים ומעורבים ומנסים להטביע חותם מקצועי, ויוסי שולט בכל המטריה. נמצא פה מנהל רשות האכיפה תומר מוסקוביץ', שיעיד על כל הפגישות וישיבות העבודה שאנחנו מקיימים. ויוסי, אתה כמו טורבו קטן, בעצם טורבו גדול, ואתה חבר יוסי חבר בדירקטוריונים שלנו של ה... אני אמנה לכם את כל הדירקטורים, דירקטוריונים, המועצה הארצית של הלשכה, הוועד של מחוז תל אביב, סגן יושב ראש הוועדה המייעצת לבחירת שופטים, בכל מחוז יש ועדה מייעצת והוא במחוז תל אביב, יושב ראש הוועדה המייעצת לבחירת דיינים, הוא חבר בדירקטוריון המדרשה למשפט מעשי שלנו, ואני חושב שבכל כנס, בכל השתלמות, יוסי מתנדב גם להרצות או גם לארגן, ומגיע לך ישר כוח, יוסי, כולנו כאן באנו לפרגן לך. אפילו הספר, אפילו הספר הזה יצא, הודפס על ידי ההוצאה לאור של לשכת עורכי הדין. יש לנו חברת בת, חברה כלכלית, ויש לה גם הוצאה לאור. ותדעו לכם שגם על הספר הזה אנחנו מרוויחים על יוסי, כבר מכרנו 550 ספרים, ואנחנו כבר, וזה לא שגרה, זה לא 550 ספרים, רק החודש הספר הזה יצא, אנחנו עוד נעשה לך קופה, יוסי. אז באמת כיף לי לבוא לכאן ולפרגן לך, ואני מדבר רק עליך ולא על שום דבר אחר. הדבר היחידי שאני חושב שאנחנו צריכים לעשות במסגרת התחום המקצועי שלך, הגיע הזמן לבטל את הרעה החולה הזו שנקראת פקודת המיסים גבייה. ואולי על זה נייחד ספר נפרד. היצירה הזו באה לעולם על ידי רשויות המס שרצו גבייה קלה של המיסים, ואפשר להבין את זה. ובאו והרחיבו את הפקודה הזו. היום דוחות חנייה של רשויות מקומיות גובים לך את זה ישירות. אני באופן אישי על דוח חנייה של 100 שקלים, הוא הפך להיות 700 שקלים, והם גבו אותו בשלושה סניפים של בנקים שונים. עכשיו לך תבקש את הכסף חזרה, שיחזירו לך. אתה לא יודע מי לדבר שם בכלל. מדה, כל מיני גופים שפתאום הפכו להיות, נכנסים לך לתוך חשבון הבנק שלך. אתה לא יכול אפילו להרער, אתה לא יודע על מה ולמה. הייתה לך מסירה של הדוח מבעוד מועד, לא הייתה לך... החליטו שעכשיו גובים, נכנסים לך לחשבון הבנק, כמו גנבים, ממש בצורה ברוטלית. צריך לבטל את זה. הפקודה הזו נועדה למס הכנסה, היא לא נועדה לרשויות מקומיות, שכל רשות פשוט עושה כרצונה. יש שם עשרות של גופים, 150 גופים שמשתמשים בדבר הזה, ונמצא פה יושב ראש ועדת חוקה ניסן סלומיאנסקי. ניסן, זה בדיוק בידיים שלכם. אנחנו לא אומרים, תפתחו, צריך לפתוח תיק בהוצאה לפועל, שלאזרח תהיה אפשרות להתגונן ולהגיד, החוב הזה לא נכון, לחלוק עליו. אין לך אפשרות לחלוק על זה, פשוט נכנסים לך לחשבון, לוקחים את הכסף, עכשיו לך תחלוק על זה. אין לי מי לדבר. אז זה משהו שצריך לעשות אותו. ואני חושב שזו שליחות ציבורית שלנו בלשכת עורכי הדין לטובת האזרחים. כל הזמן מדברים על כך שאנחנו דואגים, או לפחות בעבר דאגנו לעצמנו. זו מחשבה על האזרח. גם אני כאזרח חורק שיניים כשאני רואה פשוט שנכנסים אליי לתוך החשבון ולוקחים כסף, ואין לך אפשרות לעשות שום דבר. אז אני חושב שלטובת האזרחים
חבר הכנסת סלומינסקי, שהוא חבר יקר שלנו בלשכת עורכי הדין. אני חייב למילה אחת על חבר הכנסת סלומינסקי. החוק שלנו של לשכת עורכי הדין, כאשר הגיע אליך לוועדת חוקה, אתם תדעו לכם שהוא גילה בקיאות יותר מחלק מחברי הלשכה, והחוק הזה באמת יצא מלאכת מחשבת, ואנחנו בטוחים שגם בפקודת המסים גבייה אתה תטפל באותה הצלחה. אין לנו ספק. אז יוסי, חוזרים אליך. אני רק מאחל לך שתהיה בריא, תמשיך להיות מאושר ותמשיך לעשות את מה שאתה עושה. אתה חבר אמיתי. זו זכות בשבילי גדולה מאוד שאתה בראש ובראשונה חבר שלי, והעשייה הציבורית שלך מדברת בעד עצמה. יוסי, אתה רק בתחילת הדרך. הלב והצלח. תודה. כבודו, אני מבקשת להזמין את מי ששגרת יומו היא לשבת בתיקים של חדלות פירעון, מי שתורם רבות, מי שתורם רבות לתחום המשפטי שאנחנו עוסקים בו דרך פסקי דין מנחים, מי שלכל אורך הקריירה המשפטית שלו לא מתבייש לבוא ולהצביע על הרעות החולות פעמים רבות של החוק, לעמוד לבקש שיתקנו אותם, מי שאני יודעת לפחות מתוך התחום והכנסים תמיד מוכן לבוא להשמיע את דברו, לעזור בחקיקה, בהבנת החוק, וכמובן גם נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, כבוד השופט אורנשטיין. אני אשתדל לא לחזור על מה שאמרו קודמיי, למרות שזה קצת קשה. בפתח הדברים אני רוצה רק להתייחס בקצרה למה שדיברה שרת המשפטים על העשייה הרבה בעת האחרונה בתחום חדלות הפירעון. אין לי אלא לברך על העשייה שנעשתה ועל העשייה שנעשית בתחום הזה. זה שינוי מרענן. אנחנו מונחים על ידי חקיקה ישנה שפזורה במספר חוקים שאין ביניהם הלימה והם לא אחידים, ואנחנו מדי פעם לפעם, כפי שאמרה גם המנחה, נדרשים ליצור פסיקות יש מאין, וטוב שתהיה חקיקה סדורה וברורה וכולי, ואנחנו מברכים על כך. וכמובן שאת משנתי אני שומר למקומות אחרים ולא פה, זה המקום. אנחנו היום באנו לחגוג את השקת הספר, ואני לא אמור להשמיע את דבריי ואת הגיגיי בנושא הזה, והם יאמרו במקום שבו הם אמורים לאמר. ולעיצומם של דברים, עבורי כשופט, תיק בא לידי סיום בעת מתן פסק הדין, וזה לרוב, זאת לרוב לאחר שחלפה תקופה לא קצרה מאז הוגשה התביעה. דרך אגב, עכשיו בבית המשפט שלנו התקופה קצת התקצרה, אבל זה לוקח זמן. כבר התקצרה, כן, התקופה, הסטטיסטיקות מראות על קיצור תורים בבית המשפט שלנו. ולכן לוקח את הזמן, יש את התביעה, נחקרים עדים, מוגשים סיכומים, בקשות ביניים לרוב. עם מתן פסק הדין, בית המשפט מסיים את תפקידו, קם ממלאכתו, קם מכיסאו, והסטטוס של התיק מבחינת השופט עובר מתיק פתוח לתיק סגור, הארגזים שבלשכה עוברים לארכיב, והתיק נגמר בבית המשפט. לעומת זאת, עבור הצדדים פסק הדין מהווה לעתים רק צומת נוסף בהתמודדות המתישה והארוכה עם הצד השני, הצד שכנגד. הצד שזכה לא מצליח לעתים רבות לממש את פרי זכייתו, והוא נדרש לאכיפת פסק הדין באמצעות הליכי הוצאה לפועל. הדברים האלה ממחישים את החשיבות הרבה של מערכת ההוצאה לפועל, שמהווה, כפי שאמרה גם השרה, חלק בלתי נפרד ממערכת המשפט בישראל. בדברי המבוא שכתב עורך דין ויצמן בספרו, צוין שבסוף שנת 2014 היו יותר מ2.5 מיליון תיקים פתוחים בלשכת ההוצאה לפועל. זה מדובר בכמות רבה בלתי נתפסת של בעלי דין שהפכו לזוכים וממשיכים לנסות לגבות את החוב הפסוק באמצעות דיני ההוצאה לפועל, באמצעות עיקולים, עיכובי יציאה, כונסי נכסים וכו' וכו'. מול כל אלה ניצבים חייבים. מוקנות גם לחייבים זכויות יסוד והגנות משפטיות. דיני ההוצאה לפועל נדרשים לאזן את המתח שבין הזוכה לבין החייב, ותוך הבחנה בין חייבים שידם אינה משגת לבין חייבים שמנסים להשתמט מתשלום חובם בפסוק. איזון כזה גם אנחנו נדרשים בדיני חדלות פירעון בפשיטות רגל לאזן, והמלאכה לא פשוטה.
הספר של עורך דין ויצמן מספק לקורא הסבר מקיף על דיני הוצאה לפועל, ואין ספק שמדובר בכלי חשוב ביותר למי שעוסק בתחום, גם לזוכים, גם לחייבים. הספר כתוב, כך ראיתי, בצורה בהירה, שזורות בו עצות מעשיות ותובנות שהן תולדה של הניסיון הרב השנים של עורך דין ויצמן בתחום, ועל כך נאמר, אין חכם כבעל ניסיון. אני סמוך ובטוח שהספר יהיה לעזר לכולנו. אני מברך אותך על פועלך הרב בתחום, ואני מרשה להוסיף, כפי שגמר ראש הלשכה, גם במסגרת לשכת עורכי הדין, גם מחוץ לשכת עורכי הדין, על הקשרים הטובים עם המערכת השיפוטית, מערכת חשובה, הדואליות והיחסים האלה חשובים לכולנו. בסופו של דבר אנחנו משרתים את אותו קהל, השופטים, עורכי הדין וקהל המתדיינים, וחשוב שתהיה הרמוניה ומתאם בין כולנו. אז יישר כוח לך על הכתיבה. מאחל לכולכם שנה טובה וגמר חתימה טובה. ועכשיו בנימה אישית ובגאווה, אני אזמין חבר אישי וקולגה, עורך דין חברתי מהמעלה הראשונה, ייסד את עמותת ידיד, ייצג אין ספור פונים בהרבה מאוד תיקים שונים, לרבות בתיקי הוצאה לפועל כמובן, איש מעשה וגם איש אקדמיה, כתב ספרים רבים בתחום, לימד את כולנו מהן למעשה זכויות חברתיות, אפילו את שופטי בית המשפט העליון. ומהחודש הזה בגאווה רבה, פרופסור יובל אלבשן, דיקן הפקולטה למשפטים של הקריה האקדמית אונו. איזה כיף זה. זה גם אחד מהדברים היפים באונו, הפרגון הנדיב. טוב, אני הכנתי כמה דברים להגיד גרועים על אפי וטובים על כל השאר, אבל בגלל שאנחנו בימים, ימי סליחות, אז אנחנו לא נעשה את זה. אני גם מקצר. יוסי ידידי וידיד כולנו, אני לא אחזור על הדברים שהרבה אמרו, אני רק חייב להגיד שזה משמח מאוד, ועכשיו אני שמע ממש קשיש בן 800, שהנושא הזה בכלל מעניין אנשים. השופט אונשטיין, אתה ודאי זוכר שלפני 20 שנים הוצאה לפועל לא עניינה אף אחד. באת לוועדת חוקה עם הוצאה לפועל, כלום. דיברת בלשכת עורכי הדין, כלום. זה כאילו עניין רק את המשרדים שעסקו, אף אחד לא חשב שיש פה עניין של זכויות אדם, איש לא חשב שמדובר פה באנשים רמוסים, מדוכאים, מוחלשים. זה כאילו היה no one's land, ואני זוכר שר משפטים אחר בשם ביילין, שכשבאנו ודיברנו איתו על הרפורמה ואמרנו לו בזמנו מטעם עמותת ידיד, אל תוציאו את לשכת עורכי הדין, זה חלק מערכת המשפט שאנחנו צריכים אותה, ואמרו לנו, הוצאה לפועל זה לא משפטים, זה בכלל משהו אחר, זה סרח עודף. אז אני שמח שגם בזכות שופטים מהסוג הזה, גם בזכות לשכה מהסוג הזה, אבל גם בזכות חברי כנסת מסוג הזה, ניסן ונורית הבוגרת שלנו, שנעלמה לי, הנושא הזה התחילו להבין שהוא חלק מהמשפט וחלק עיקרי, ויותר מזה, כן ליאור, שלום לך, יותר מזה, יריב מטעם לשכת עורכי הדין על כל הלשכת, אבל תמיד בהגינות, הבינו שמבחינת הציבור, מבחינת העם, לשכות הוצאה לפועל הם הפנים האמיתיות של מערכת המשפט, הרבה יותר מבית המשפט העליון, עם כל הדרו ותפארתו, ואני חלילה לא מזלזל בזה. אז קודם כל אני שמח שהגענו לימים האלה. אבל אני גם, יש לנו פה שמחה אישית שלנו פה באונו. והשמחה האישית היא כשאנחנו רואים את יוסי, כי זה בדיוק הבוגר שאנחנו חשבנו, חלמנו, ביקשנו, כשהוקמה המכללה המיוחדת הזאת. כי התפיסה הייתה לא רק, ואני לא אחזור על דברים שג'ודי אמרה, לא רק לפתוח את השערים לקהלים שהיו מודרים עד אז, אלא גם לפתוח את זה לאנשי מקצוע אחרים, למשפטנים שמבינים את האחריות החברתית שלהם כחלק מהמקצוענות, לאנשים שמבינים, ולא רק בגלל מאיפה שהם באו, אלא גם בגלל, הם מבינים את הכובד של הגלימה השחורה ואת האחריות העצומה שהיא מעניקה. עכשיו, איפה היא כבר ככה פירט את כל המעשים הציבוריים, את כל המעשי השליחות הציבורית של יוסי, אני רק יכול לספר, הוא לא יאהב את זה, כמה תיקי פרובונו הוא עושה, כמה פעמים אני מפנה תיקים, היום כבר בתפקידי החדש כבר לא מגיע אליי, אבל כשהייתי במקומות הקודמים כעורך דין קהילתי, כמה תיקים הפניתי לאנשים כמו יוסי וליוסי, ובלי טיפת, בלי כלום, בענווה ובצניעות כפי שראוי, לקחו את התיקים וטיפלו. וזה בדיוק המודל שלנו. ואני רק רוצה לקרוא, כשאנחנו, אני נוהג בתקסי סיום
טקסי הסיום שלנו, לקרוא לבוגרים שלנו שיר שאני מאוד אוהב באופן אישי, של ויסלבה שימבורסקה, שיר קצר מאוד. אפרת, כבר מצאתי אותו, זה בסדר? כן, תודה. שיר שנקרא כף יד, אני מניח שכולכם מכירים אותו. ואומרת כך, ואחריו אני אומר להם עוד שני משפטים שבעיני יוסי מגלם אותם. וכותבת ככה, זוכת פרס נובל לספרות שהלכה לעולמה לפני 3 או 4 שנים. 27 עצמות, 35 שרירים, יש בכל קרית של אצבעותינו החמש. הרי זה די ויותר כדי לכתוב את מיין קאמפ או את פועדוב. ואנחנו אומרים לבוגרים שלנו, הגלימה השחורה וחמש האצבעות, זה די ויותר להיות עורך דין שמועיל לחברה, מתקן את החברה, מסייע לעשות את מה שכולנו חושבים שראוי לעשות עם המשפט, לנהל חברה הוגנת, צודקת ועם חירות מלאה, וזה גם יכול להיות לצד השני. ואנחנו לא מתביישים לומר לבוגרים שלנו, אנחנו רוצים שעם הגלימה השחורה תכתבו את פועדוב, לא את מיין קאמפ. ואני שמח, יוסי, ומצדיע לך שאתה מהווה כבוגר המחזור השני שלנו מודל לחיקוי לאיך אמור להיות משפטן אמיתי ולמה זכינו כולנו לשים את הגלימה השחורה. תודה רבה ושנה טובה לכולם. אני אבצע בפניכם איזשהו קטע, חיבור של ישן וחדש, פיוט של ראש השנה שנקרא אחות קטנה, שכתב רבי אברהם חזן מגרונה, בלחן מקם ביד של יהודי ירושלים, ביחד עם משהו קצת יותר חדש, שיר שכתב אברהם פרט והלחין נעמי שמר. בטרם עת
אסוף את כל מראות פניה היפים כמו את הפרי ואת הבר. האדמה היא אפורה מתחת לשלפים ואין לה עוד לתת לך דבר. ואין יותר גיבור חולם על שיבולתו, ואין יותר נדרי ושרי, רק הבטחת הרוח כי הגשם ביתו עוד יכונן את הפרה בתום תשרי. ואין יותר גיבול חולם על שיבולתו, ואין יותר נדרי ועשרי, רק הבטחת הרוח כי הגשם ביתו עוד יכונן את הפרה. תחל שנה מתכוונת להזמין פרלמנטר ותיק ומנוסה אשר יושב בוועדות החשובות ביותר, אם זה בקדנציה הקודמת כסגן יו"ר ועדת הכספים, אני לא טועה, יו"ר, ועכשיו יו"ר ועדת חוקה, חוק ומשפט, כאשר במסגרת הוועדה הזו באמת סייע, נאבק, נלחם לקידום תיקון 47 לחוק, מה שאנחנו מכנים אותו היום למעשה חוק ההפטרים. חבר הכנסת ניסן סומולינסקי, יפה, שאמרתי לו שכשיוסי ביקש ממני להנחות הערב וראיתי שהוא יהיה, אמרתי לא, אני בטח אגיד את השם לא נכון, ואז גיליתי שאף אחד לא קורא לך באמת בשם המשפחה, נכון? זאת אומרת, זה לא רק אני. אז חבר הכנסת ניסן, כפי שאומרים כולם, בבקשה. ערב טוב. יוסי, תראה מה עשית פה, זה אירוע מדהים. חשבנו, יהיו כאן איזה חבורה, שאלנו אם יהיה מניין או לא, עם נשים אפילו. טוב, אז ברשות אפי נווה, יושב ראש הלשכה, השופט הלך, הנשיא, טוב, פרופסור יובל. כן, כן, אני יודע, אבל אנחנו רוצים להגיד רק את השמות הפרטיים. אצלנו בוועדה אנחנו אפילו לא אומרים את התארים, אתה יודע איך זה. את ינון, את תומר אני לא ראיתי, אבל בטח הוא נמצא פה, תומר מוסקוביץ', ושאר כל חבריי השופטים, ואני אתחיל לפרט, אני אפספס, וזה בטח לא טוב, ואת האכסניה, את ג'ודי ואת דודי, איפה הוא כאן, שבאמת עושים כאן מבצע אדיר, כמו שאת פירטת, ועוד יש הרבה מה להעריך, ואחרון חביב זה את החתן. את יוסי, שאנחנו מכירים אותו, הוא מופיע בוועדה, מייצג קודם כל בכבוד את לשכת עורכי הדין, אבל הוא נלחם, לא רק לשכת עורכי הדין, זה החידוש הגדול, שעורכי הדין הפסיקו לטפל רק במה שקשור אליהם, הם התחילו לטפל במה שקשור לעם ישראל, זה המהפך של הקדנציה הזו, ו... תראה, פקודת המיסים גבייה
זה מ-1929. אז אתה רוצה שנבטל כזה של המלך ג'ורג', אז אתה רוצה שנבטל את זה? אתה תדע לך רק שלא רק שלקחו לך 100 שקל בכל בנק, אם היה לך את ה-200 אלף שקל שם, את כל ה-200 אלף הם לוקחים. אבל תבוא לוועדה, בשבועיים הקרובים אתה תראה שזה, אנחנו דנים בזה גם, בין שאר הדברים האחרים. בכל אופן, אז יוסי, אתה נלחם בשביל עם ישראל, ויש לך ידע מדהים, לא ראיתי את הספר עדיין, אבל יש לך ידע מדהים, בטוב טעם, בצניעות, בענווה, כך שמגיע לך יישר כוח עצום, ולא לחינם באו כולם לכבודך. עכשיו, אני רוצה אולי להציג פן אחר, בלי לחלוק על כל קודמיי שדיברו באמת גם על הרב הראשי וגם על אחרים, שבאמת אדם שחייב צריך לשלם, נקודה. וזה הבסיס, כי אם יפסיקו לשלם אז יפסיקו להלוות וכו', וזה הכל נכון וצריך את כל הדברים וכו' וכו', אבל אני רוצה להציג פן נוסף שאני מצפה, בפרט עכשיו שאנחנו נמצאים בין ראש השנה ליום כיפור, ערב יום כיפור מה שנקרא, פן נוסף שאני מצפה גם מעורכי הדין וגם מהשופטים, שיהיה להם אותו, שיהיה בצד, שיעשו את זה כך. והפסוק, אנחנו מיכה הנביא, סוף נבואתו, ואנחנו אומרים את זה בסדר תשליך ובעוד הרבה מקומות, מי אל כמוך נושא אבון ועובר על פשע. אז באופן פשוט זה לקדוש ברוך הוא שהוא נושא אבון וגם עובר על פשע. כך אנחנו מבקשים. הגמרא בראש השנה בא רב ואומר, לא, לא, זה לא הפירוש. הפירוש הוא מחלקים את הפסוק לשני חלקים. מי אל כמוך נושא אבון, מתי אתה, קדוש ברוך הוא, תסלח לנו? כשאנחנו עוברים על פשע. כשאנחנו בינינו לבין עצמנו, אנחנו נוותר. כשאנחנו נתחיל לוותר אחד לשני, כשנתחיל לסלוח אחד לשני, כשנתחיל לפרגן אחד לשני, אז נוכל לפנות אליך וגם אתה תעשה כך. אבל אם אנחנו מצד אחד פונים אליו, שיעלים עין, הרי חטאנו. שיעלים עין ויוותר ויסלח, אבל אנחנו בינינו לבין החבר, נלחמים ולא מוותרים ויקוב הדין את הר וכו'. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם ככה, אז גם אני אהיה כך. מי שלא חטא, לא יעניש אותו, אבל מי שחטא, יעניש. אבל אם הוא רואה שאנחנו כן מסתכלים אחד לשני, כן מפרגנים, כן עם לב פתוח, עם חמלה, אז הוא אומר, אם אתם מתנהגים כך, אז גם אני אתנהג כך, אז אני שומע את התפילה, אז אני גם אמחול לכם. זה אומר לנו, ואולי אני אספר לכם סיפור קצר קצר, כי הזמן קצר, אצל רב נחמן מברסלב, בעיירה ברסלב, אפשר אבל לספר את זה אולי במקום אחר גם, היה גביר של העיירה, יהודי עשיר, שהוא, אתם יודעים ככה, לא הקפיד כל כך על מצוות, לפעמים אני נכנס לבית הכנסת, לפעמים לא, מה שנקרא מודרני, כזה ככה וכו', והוא היה עשיר, אבל כל שנה, לפני ראש השנה, היה קורא לעני של הכפר ושאל אותו, כמה אתה צריך כדי לפרנס את המשפחה שלך כל השנה? היה אומר לו סכום, היה מוציא ונותן לו. בסדר. אחרי כמה שנים, אני עושה את זה קצר יוסי, זה נגמר. אחרי כמה שנים באו אליו החברים של הגביר ואומרים לו, תשמע, עובדים עליך. מי אמר לך שהוא עני בכלל? ומי אמר לך שאין לו תוכניות חיסכון? ומי אומר לך שהוא לא מכביד דברים? ושכנעו אותו, אמרו לו, מה אתה ככה סתם פרייר, הוא אומר לך סכום ואתה נותן? בסדר. הגיע אני באותה שנה אליו, אז הוא מתחיל לשאול אותו, תגיד לי, אולי אין לך תוכניות חיסכון כאלה ואין לך שמה אולי, ואולי יש לך פה ותוכיח לי את זה ותוכיח. בקיצור, אני יצא, איך אומרים, על הפנים, לא קיבל שום דבר, והלך, לא היה לו תשובות. באותה שנה, השיר הזה הפסיד והפסיד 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 מנחסיו. בא לרב נחמן, שואל אותו, תשמע, התנאים הכלכליים נשארו אותו דבר.
אני במלוא כוחי, העסק שלי עובד, הכל טוב. מה קרה שדווקא השנה אני מפסיד וכל השנים הרווחתי? אז הוא אומר לו, אני אספר לך מה שקורה. כל שנה הקדוש ברוך הוא שם את המאזניים, אתם יודעים את המשקל, ומצד אחד שמים את כל המעשים שלך, וואלה זה יורד, יורד למטה, עמוק. אבל אז בא מלאך שהוא נברא כתוצאה מהצדקה שלך ומתיישב על הצד השני ואומר, תראה, הוא לא שאל תעני שום דבר, הוא לא בדק, הוא נתן. למה אנחנו מתחילים לבדוק אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, צודק, איזן את המהלך, אתה מצליח. אבל השנה אתה התחלת לחקור את העני ולבדוק אותו, ומכל הצדדים, והוא מסכן, לא ידע מה להגיד לך, יצא, 100%, זכותך, אתה בעל הכסף. אבל עכשיו, כשהגיעה השנה, הקדוש ברוך הוא שם מצד אחד את הכל, מצד שני לא התיישב שום דבר. לא היה מי שיכול להתיישב להגן. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה חקרת את האיש כל כך, אז אני גם אתחיל לחקור אותך, נבדוק מה עשית פה, מה עשית פה, יצאת על הפנים, הפסדת את הכל. מה שזה אומר לנו שאנחנו צריכים, וכבר אמרתי את זה פעם, לא חרבה ירושלים אלא שהעמידו דבריהם על הדין. כך אומרת הגמרא. שואלת הגמרא, מה פירוש? הרי מה רצית שיעשו דייני ירושלים שלא יפסקו על פי הדין? אומרת הגמרא, כן, יש את הדין, אבל יש גם את הלפנים משורת הדין. יש גם את הנשמה של החוק. לא את האות הכתובה, את המילה היבשה. יש את הנשמה. נכון, מי שחייב צריך לשלם, אבל יש גם את הנשמה, אתה צריך לראות עם לב פתוח. ברגע שאנחנו נתחיל לעשות את זה ולהסתכל בצורה הזאת, גם הקדוש ברוך הוא יסתכל עלינו כך. ובאמת, חוק ההפטר זה היה משהו מדהים, וסידרנו את זה כך שזה יהיה בדיוק ביום האחרון של השמיטה, שנה שעברה הייתה השמיטה, בדיוק ביום האחרון שזה משמה את מדינת ישראל, שימתה את החובות של 22,000 אנשים שכבר ניירו אותם, אין מה לנער יותר, אין מה לעשות יותר, כולם בדקו אין, אבל הם לא היה להם חיים, הם היו מעוקבים בכל, לא יכלו לצאת, לא יכלו לנשום, לא כלום. נתנה להם אור בעיניים, אמרה להם, יש לכם הזדמנות שנייה. זה לא חוק, זה מה פירוש, אתה חייב, אתה צריך שלם. אבל יש נשמה, יש משהו, תפעילו את זה כשצריך, תסתכלו על זה בכיוון הזה אם צריך, ואם כך נעשה, נשפר לאין ארוך, ניקח את ספר החוקים ונכניס בו לא רק את הדבר היבש, גם את הנשמה. אז זהו, יוסי, אני מאחל לך, אני מכיר אותך טוב. אצלך יש את החוק היבש ואתה מכיר אותו מצוין, אבל אתה מכניס בו את הנשמה, אתה עובד עם הנשמה, אתה עובד עם זה, וכך גם אני חושב כאן תהיה לשכת עורכי הדין, מתחילה ככה, ואני מקווה שגם מערכת המשפט, ואני אחל לכולם גמר חתימה טובה. אז כך, אני מתכבדת להזמין את מי שעומד למעשה בראש המערכת, מערכת ההוצאה לפועל, יושב ראש הרשות לאכיפה וגבייה, שליבו ודלתו תמיד פתוחים בפני כולם, תומר מוסקוביץ'. ברשות המכובדים, החתן, אז אני 9 חודשים בתפקיד, ומי שיודע, מי שמכיר יודע שיוסי ואני זה להקה נודדת מכנס לכנס, מפאנל לפאנל, ממושב למושב, ותמיד הוא משאיר לי את הפרשת שבוע, אז גם הפעם הוא השאיר לי את פרשת השבוע, כולם מדברים על יום כיפור ואני רוצה לדבר על פרשת וילך. והתורה אומרת ככה, ויכתוב משה את התורה הזאת, ויתנן אל הכהנים בני לוי, הנושאים את ארון ברית אדוני, ואל כל זקני ישראל. ויצב משה אותם לאמור, מקץ 7 שנים, במועד שנת השמיטה, זה בדיוק היה השנה, בחג הסוכות, בבוא כל ישראל לראות את פני אדוני אלוהיך, במקום אשר יבחר, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. הקל את העם, האנשים והאנשים, והטף, וגרך אשר בישריך, למען ישמעו, למען ילמדו, ויראו את אדוני אלוהיכם, ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת. זה מצוות הקל. והחז"ל דורשים שכשזה קרה, כשהוא נתן את התורה בהתחלה לשבטו בלבד, לשבט לוי, אז כולם קפצו. כתוב ככה, ויתנה אל הכהנים בני לוי, באו כל ישראל לפני משה, ואמרו לו, משה רבנו, אף אנו עמדנו בסיני וקיבלנו את התורה, וניתנה לנו, לכולנו. מה אתה משליט את בני שבטך עליה? ויאמרו לנו יום אחר, לא לכם ניתנה, לנו ניתנה. ושמח משה מאוד על הדבר הזה, ואמר להם, היום הזה נהיית לעם.
כלומר, הבקשה הזאת של כל עם ישראל, של כולם, עם הגרים ועם כולם, לקבל את התורה וללמוד את התורה, זה מה שהופך אותנו לעם. עכשיו, מה הרעיון שעובר פה? שאנחנו בעצם הראשונים שביטלנו את המונופול על הידע. אצלנו אין חרטומים שרק הם יודעים את הסודות, אין נזירים שרק הם יודעים לקרוא ולכתוב וכל השאר אנלפבטים. אצלנו כולם יש להם מונופול וחובה ללמוד את החוק ולדעת את החוק ברמה הכי גבוהה שלו. ואם יש בן אדם ששותף במשימה הקדושה הזאת של להנחיל את הידע לכולם ולמעשה לשבור את מונופול הידע, זה יוסי. קודם כל בספר הזה, שבהגדרה מיועד לכולם, לא רק לשופטים המכובדים, לא רק לאורחי הדין המלומדים, אלא גם לעמך, לכל מי שיש לו תיק בהוצאה לפועל, ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ל700,000 איש יש תיקים מהצד של החייבים, ועוד די הרבה מהצד של הזוכים. כלומר, זה מעניין את כולם, לכולם יש את הזכות לדעת, ויוסי מנגיש להם את הידע הזה בצורה שכל אחד יכול להתמודד איתו. ומי שמכיר אותו יודע שזה לא רק בספר, שהוא באמת איזשהו מפעל גדול וגולת כותרת, אלא גם בקבוצת הפייסבוק שהוא מנהל, ובקבוצת הוואטסאפ שהוא מנהל. זה פשוט מדהים, המערכת החסד הזאת, החסד בידע, שעושים חסד בידע, שכמובן לא רק הוא עונה, אבל הוא מוביל את זה, ו... כל שאלה שנשאלת, תוך שנייה יש תשובה וכולם מנדבים וכולם עוזרים וזה פשוט תענוג, אני ככה נהנה מאוד לראות את זה ולעמוד על זה. אז זו זכות גדולה לברך את החתן שבאמת הופך אותנו לעם, שהופך אותנו לעם של כולם שותפים לידע, וגם הזדמנות לאחל לכולם שנה טובה. דוקטור ינון היימן, חברי המוערך, תלמידי לשעבר, יושב ראש מחוז תל אביב בלשכת עורכי הדין, חלומה של כל אם יהודיה, כן? עורך דין, הוא דוקטור, הוא פסיכולוג, הוא פעיל חברתי, ואיפה הוא? אוקיי. טוב, קוקו, שערב טוב. יוסי, אני התלבטתי מה להגיד, לדבר על יוסי האקדמאי, על יוסי החבר, אבל איפה דיבר כבר על יוסי החבר? לדבר על יוסי איש המס, על יוסי איש החסד. כל מה שנותר לי זה לדבר על יוסי המנהיג, כי דיברו על כל שאר הדברים. אז קודם כל אני מסתכל על כל האנשים פה שבאו לחלות את פניך, ואני שמח שקיבלת את הפרופוזיציה שכבר אמרתי לך לפני כשנתיים. יש לך שתי אפשרויות. האפשרות האחת, לדבוק בנישה שממנה באת ובאת קום מוערך. גם ניסן דיבר על זה. והאפשרות השנייה היא להיות מנהיג פלורליסטי, להיות מנהיג של כולם, וכשאני מסתכל פה על הקהל הרב, שהוא בא מכל קצוות הקשת הפוליטית והקשת הציבורית, אז אני שמח שבחרת. אתה יודע שגם אפי וגם אני רואים בך מנהיג הווה ומנהיג עתיד, ראוי מאוד גם בלשכה וגם בכלל. אפי, אני אדבר בשם שנינו בסוגיה הזאת, ואנחנו גאים בך ואוהבים אותך. ודבר אחרון, כבר גונבה לאוזני השמועה שיש ספר עתידי, שיש ספר הלכה למעשה מספר שניים, אז אנחנו מתנים לו בקוצר רוח, וכבר ביקשתי מישהו שיכתוב לך הקדשה לספר, אז אתה יודע ממי, אז הוא כבר נתן תשובה חיובית. אז שתהיה לנו שנה טובה וגמר חתימה טובה, ותודה רבה לכם שבאתם. ואני אחרון, נכון? איפה ג'ודי? ג'ודי, אני מדבר אחרון? אז אני רק ככה אזרוק לכם אפרטיף לקראת הדיון, כי אנחנו גם נשארים פה לדיון. דיברתי עם דדי סוויסה, שהוא אחד הדוברים בפאנל הקרוב, והוא נתן לי איזושהי גישה קצת רדיקלית לסוגיה הזאת. דדי בעצם טוען, ככה מנסה להשאיר אתכם גם אחרי זה בדיון, הוא בעצם טוען שאם המדינה גובה לנו בעצם 80% מההכנסה ולוקחת אותה לעצמה, אז בעצם אחרי זה נראה קצת מוזר, אתם גם לוקחים איתנו בפרספקטיבה אחת, ואחרי זה אתם בעצם עושים איתנו חסד שנותנים לנו הפטר, אבל למה ההפטר הזה בעצם נובע? מהעובדה שמה? שלקחתם לנו את הכל מההתחלה. עכשיו זו גישה שאני לא כל כך מכיר, והיא רדיקלית, אבל כשדדי דיבר ודיבר ודיבר ודיבר, אז היא נשמע לי ככה יותר ויותר הגיונית, אז אני מקווה שמעט הדיון הבא גם יהיה מרתק ומעניין. וג'ודי, תודה רבה לך, שיהיה לנו ערב טוב. ערב טוב. אז אני דווקא מברכת אנשים שיזכו לשלם הרבה מיסים, ואני חושבת שזו ברכה נהדרת. אני אציג עכשיו את הפאנל, ואכן אנחנו סיימנו עם המברכים והדוברים, ותכף אנחנו נפתח את הפאנל. אני מבקשת קודם נציג את חתן השמחה, ובכובע שעדיין לא הוצג, אבל הוא הכובע שלנו. עורך הדין יוסי ויצמן, כמו שאמר יובל, הוא בוגר שלנו, בוגר של הקמפוס החרדי, ואתם כבר רואים את השינוי.
אבל יוסי הוא גם ראש הקליניקה שלנו להוצאה לפועל, ראש הקליניקה להוצאה לפועל בקמפוס החרדי. מזה 4 שנים שיוסי מלמד, מלווה, מדריך את הסטודנטים בקמפוס החרדי בנבחי ההוצאה לפועל. הסטודנטים שלנו מאיישים עמדות סיוע לפונים ולשכות הוצאה לפועל, אלה הם תלמידי הקמפוס החרדי. ואם אומרים שתמונה אחת שווה 1,000 מילים, אז דמיינו את התמונה, ואני לא אדבר על הסטיגמות של החברה החילונית הישראלית על המגזר החרדי, משום שאנחנו יודעים מהי. אז אנחנו נדמיין את המצב שבו מי שעומד בעמדת הסיוע המשפטי, מי שמושיט עזרה לאנשים, אלה הם הסטודנטים שלנו מהקמפוס החרדי, עם הפאות, עם הכיפה השחורה, עורכי הדין בדרך שהם ממהרים לבתי המשפט, עוברים דרך העמדה וקולטים תמונה, ללא מילים. השופטים שנכנסים ללשכה, הפונים שמטופלים על ידי הסטודנטים שלנו. התמונה הזו, יוסי, היא שלך. אתה משנה את פני החברה הישראלית. ותודה רבה לך על כך.